כשאנשים מתלבטים לאן ללכת לאכול ארוחת ערב, כמעט תמיד בהתלבטות הזאת תהיה גם העניין, יהיה העניין הזה של חיפוש דיגיטלי. הם יפתחו את המחשב, יפתחו את הסמארטפון, הם יחפשו מסעדה איטלקית, או שאולי הם יחפשו מסעדה שנמצאת ממש ממש קרוב לאיפה שהם נמצאים. מה הם מחפשים באמת? זה בדיוק כמו שאנחנו רוצים לדעת. הרי אם נדע מה הם מחפשים, נדע איך לבנות את האתר שלנו נכון, כך שהמסעדה שלנו, העסק שלנו, יקפוץ יותר גבוה בחיפוש. אז אני שמחה להזמין את אסף תדהר, מנהל החטיבה העסקית בזאפ גרופ, לחשוף את הסודות. טוב, אז בוקר טוב לכולם. תודה שהזמנתם אותי לשתף קצת, אם אפשר קצת להמאם את האורות פה, כי לא רואים אף אחד מכם בקהל. אני אשמח ברבע שעה שניתנה לי לשתף אתכם קצת בתובנות שלנו יש בזאפ רסט על איך לאתר את הגולשים, להבין טוב יותר מה הגולשים מחפשים, ובאמצעות המידע הזה שאנחנו יודעים להפיק מהמדיום הדיגיטלי, לעשות טוב יותר ולהצליח להביא יותר גולשים אליכם למסעדות. עוד רגע. טוב, אז המצגת הזאת תהיה מצגת מאוד פרקטית. ניסינו להעלות מספר נושאים ברמה התיאורטית, קודם כל להציג לכם את הסוגיות ואחר כך לשתף אתכם בתובנות שלנו יש על איך להשתמש בנתונים הללו. אז קודם כל, איכן הגולשים נמצאים? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ישראל נחשבת לאחת המדינות המתקדמות ביותר בעולם בשימוש באינטרנט, בפס רחב, ובמכשירים סלולריים שונים. אתם יכולים לראות שבממוצע כל ישראלי משתמש ב-2.7 מכשירים, בין אם זה בבית, בדסקטופ, או בטאבלט, או במובייל, לפעמים במספר מכשירים סלולריים. אתם יכולים לראות גם שהיקף השימוש היומי הוא גבוה מאוד. למעשה, בקרב האנשים שמחזיקים סמארטפונים, 80% מהם עושים בו שימוש יומי. כך עושים 75% בקרב אלה שמחזיקים מחשב ביתי, ו-45% בקרב אלה שמחזיקים טאבלטים. וחשוב מאוד לדעת שהיום השימוש הוא שימוש רוחבי. אנשים מתחילים בדסקטופ, ממשיכים בטאבלט, מסיימים בסלולר או בכל ורסיה אחרת, ולכן חשוב מאוד להתאים את המסרים ואת האתרים שלכם למכשירים השונים שעושים בהם שימוש. אנחנו יכולים להראות שלמעשה יש פה איזשהו שקף מהשנתיים האחרונות על רסט, שמראה שהשימוש באמצעות מכשירים שונים השתנה, ואפשר לראות שבשנתיים האחרונים כמובן המכשירים הסלולריים הפכו להיות לכלי מאוד מאוד מרכזי, והדבר המעניין שהם לא באו על חשבון המחשבים הנייחים, אלא הם בסך הכל הגדילו את היקף הצריכה של האינטרנט בכלל. והיום היקף השעות שאנחנו מבלים באינטרנט הרבה יותר גבוה מהיקף השעות שאנחנו משקיעים בהאזנה לרדיו, בקריאת עיתונים או בצפייה בטלוויזיה. אז למעשה, אם אנחנו מבינים שכל כך חשוב להתייחס לכל אחד מהמכשירים האלה באופן פרטני, הבאנו מספר דוגמאות על מה נכון ומה לא נכון לעשות באתרים ובמסרים שאתם מעבירים באמצעים השונים. אפשר לראות, דרך אגב, הכותרת פה היא טכנית, היא לא מאוד מאוד נכונה, אבל לצורך ההסבר זה יקל עליי. ההבדל בין אתרים רספונסיביים לאתרים אדפטיביים, כולכם יודעים היום שניתן לקחת אתר שבניתם אותו לדסקטופ ופשוט באופן אוטומטי לכווץ אותו למסך הקטן הסלולרי. הדוגמה משמאל היא דוגמה מהסוג הזה, והיא דוגמה שהיא לא נכונה, חוויית הגלישה מאוד ירודה, וגולשים שיכנסו לאתרים מהסוג הזה פשוט יעזבו אותם ואתם תאבדו את הסועדים הפוטנציאליים שלכם. הדוגמה הנכונה היא דוגמה מצד ימין, שבו אנחנו מתאימים את המסרים לסוג המכשיר שנעשה בו שימוש, ומנסים להבליט את המשימות המרכזיות שאנחנו רוצים שהגולש יבצע. דוגמה נוספת, זה הבדלים בין דסקטופ לסלולר, זה שבדסקטופ יש מסך גדול, יש קייבורד, קל מאוד לבקש מהגולשים למלא טפסים,
במובייל אנחנו נעשה מאמץ מאוד מאוד גדול לייצר חוויה שהיא יותר ויזואלית, היא יותר בלחיצת כפתור, כמה שפחות למלא טפסים, אלא להעביר את הגולש תהליכים של לחיצת כפתור תספיק כדי להשיג את המידע הנדרש. דוגמה נוספת שהרבה שוגים בה זה נושא של מפה מול ניווט. במסכים גדולים טוב ונכון להציג מפה, להראות איפה העסק נמצא. צריך לזכור שמי שיושב בבית, אז הסיכוי שהוא יוצא לנווט כרגע מהמסך הגדול היא פחות רלוונטית, ולכן נכון להציג לו מפה. לעומת זה, מי שנכנס לאתרים שלכם ממכשיר סלולרי, ניתן להציג לו מפה, אבל הרבה יותר חשוב להציג לו את הפונקציה של לנווט ישירות לעסק. זה מה שהוא מחפש לעשות ב-90% מהמקרים, וכדאי שהוא יעשה את זה. אגב, במחקר שנעשה בחול, ראו שגולש שנכנס לחפש מסעדה בסלולר, ב-80% מהמקרים יסיים את ההזמנה בתוך שעה, ולמעשה יסגור את ההזמנה למסעדה. לעומת גולש שיחפש מסעדה בדסקטופ, ורק בכ-43% מהמקרים הוא בתוך שעה יסיים את המשימה הזאת, כי הצורת הגלישה קצת שונה, בדסקטופ הוא מחפש יותר אינפורמציה, הוא יקרא יותר על אמנות, הוא יקרא יותר חוות דעת, ובסלולר הוא יהיה הרבה יותר פונקציונלי, הוא יוצא להזמין ולהגיע. מה בעצם הגולשים מחפשים? אנחנו יכולים לראות דרך אגב שיש המון המון דפוסי חיפוש. מעבר לחיפוש הקלאסי של לחפש את הברנד שלכם, את השם של המסעדה שלכם ולהגיע אליו, גולשים מחפשים באמצעות מטבחים, באמצעות ערים, אם הם יוצאים לטיול בירושלים, הם רוצים לראות איזה מסעדות יש בירושלים. לפי מתחמים, מאוד מעניין לראות, שקל מאוד לראות איזה מתחמים פופולריים יותר ופופולריים פחות, וכמובן לפי מנות. וכל המידע התיאורטי הזה, לנו חשוב שתבינו מה ניתן לעשות איתו. אז הדוגמה הקלאסית, שאם אתם מזהים לצורך העניין, אם אתם מנתחים נכון לפני שאתם רוצים לפתוח מסעדה, מה הפופולריות של מתחם מסוים, או הביקוש למסעדה באזור מסוים, ניתן לראות את ההבדלים בין נפח החיפוש של מסעדות בעיר מסוימת לעומת עיר אחרת, בין מתחמים, לדוגמה מתחמים בתל אביב, כמו שהצגתי בשקף הקודם, מתחם שרונה שהוא מאוד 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 פופולרי, לעומת מתחם נמל יפו לצורך העניין, שהיה הרבה פחות פופולרי. אפשר לעשות שינויים בשמות של המנות שלכם. אתם יודעים שכל התוכן שאתם מעלים לאתרים נסרק במנועי החיפוש בגוגל, ולמעשה יש פה דוגמה שאם תכתבו במסעדה שלכם שאתם מגישים אוכל טבעוני אל מול תפריט טבעוני, אתם תצליחו להגיע לפי 3 גולשים, כי זה נפח החיפוש. אותה דוגמה באוכל איטלקי לאוכל חלבי, זה לא בדיוק מדויק, אבל אנחנו יודעים שהרבה מאוד מהגולשים שמחפשים אוכל איטלקי בעצם רוצים ללכת למסעדה חלבית. ולכן אתם יכולים אפילו להחליט להכניס מנה לתפריט שלכם שלא חשבתם להכניס אותה, כי היא תעלה באופן משמעותי את כמות הגולשים שיוכלו להגיע אליכם למסעדה. לפני מספר חודשים הייתי בפגישה אצל מסעדן שסיפר על זה שיש לו את המפרום הכי טוב בארץ או בתל אביב, והיינו חייבים להסביר לו שחשוב מאוד שהוא יכניס לתפריט שלו גם מנות כמו ברגרס לצורך העניין, כי נפח החיפוש הוא הרבה יותר גבוה בתחום הזה לעומת חיפושים של מפרום שהם מאוד מאוד מינורים, והוא לא יצליח דרך המנה הזאת להביא סועדים חדשים למסעדה שלו. איך בעצם הגולשים מחפשים? זה דבר נורא מעניין. אנחנו גם במצגת הזאת נציג איזשהו פרומו לקראת הסוף על האתר החדש שאנחנו עומדים להשיק אחרי שנתיים של השקעה, אבל למעשה הלכנו לשאול את הגולשים ושאלנו 600 גולשים שונים שנכנסים לרסשם, זה הלקוחות הפוטנציאליים שלכם, הסועדים שלכם, שאלנו אותם על מה חשבתם בפעם האחרונה שהלכתם למסעדה, ונדהמנו לגלות, ושמענו את זה בפאנל פה, על החוויה שגולשים מחפשים או שסועדים מחפשים במסעדות. הגולשים מדברים בעיקר על החוויה, הם מחפשים לדוגמה מסעדה שהיא מספיק מרווחת, שהיא לא צפופה, או מסעדה שיש בה אווירה רומנטית לדייט, או מסעדה שמתאימה לארוחה משפחתית עם הרבה ילדים. ואת הדבר הזה אנחנו
למעשה תרגמנו למה באמת, במענה שאנחנו רוצים לתת, ואנחנו חושבים שאתם צריכים לתת את זה באתרים שלכם, שאתם מספקים לסועדים שלכם או לגולשים שלכם, למעשה הגולש או הלקוח שלכם מחפש את החוויה, את האווירה, את חוות הדעת שדיברו על זה קצת בפאנל הקודם, מאוד מאוד קריטיות היום, המלצות של חברים והמון המון ויזואליות. התחום הקולינרי הוא אחד התחומים הכי פופולריים באינטרנט, הגולשים הכי מעורבים בתחום הזה. אנחנו בזאב גרופ מייצגים עשרות אלפי עסקים מכל הסקטורים. אני יכול להגיד לכם שהסקטור הכי סקסי והכי מעניין, אבל גם הכי קשה באינטרנט, זה הסקטור שלכם. הגולשים מאוד מאוד מעורבים, הם יכולים להרים אתכם והם יכולים להפיל אתכם, ולכן חשוב לתת להם מענה מקצועי. הנה כמה דוגמאות למה אתם יכולים לעשות כדי להשפיע על הגולש וכדי להביא אותו אליכם. דוגמה אחת היא דוגמה שאני לא יודע אם ראיתם בשקפים הקודמים, אם שמתם לב, אבל ראיתם שהיקף החיפוש ברסט אל מול גוגל בהרבה מאוד מהמקרים הוא הרבה הרבה יותר גדול, וזה לא יד המקרה. מה שאנחנו מבינים זה שצריך לעזור להוציא את המידע אל הגולש החוצה. בדיוק כמו שאתם נכנסים ל-Ynet או למאקו, והעורך משפיע על הכתבה שאתם תקראו, כך אתם יכולים במסעדות שלכם להוציא את המידע החשוב ביותר שאתם רוצים שיגיע לגולש החוצה, ולדאוג שהוא ישתף פעולה. אז ברסט לדוגמה אנחנו מוציאים הרבה מאוד לינקים החוצה, כמו מסעדות בשריות, או הזמנת שולחן, או הזמנת משלוח, או כשר לא כשר, ולמעשה אתם יכולים לראות בדוגמה הזו, שאנחנו מצליחים להגיע לנפח חיפוש הרבה הרבה יותר גדול ממה שיש בגוגל, פשוט בגלל שסייענו לגולש לעשות את זה. זה לא שנכנסו לרסט למנוע החיפוש וחיפשו פי 10 מגוגל אירועים במסעדות, אלא אנחנו מבינים שמסעדנים מאוד אוהבים את התחום הזה, שזה יכול לייצר להם הכנסה נוספת, ופשוט הוצאנו את הלינק הזה החוצה. אנחנו ממליצים לכם, אם יש לכם מנות שאתם רוצים להוציא, אם יש לכם תפריט חדש שהשקתם, אם אתם פועלים בשעות שהן לא שגרתיות, אל תיתנו לגולש לחפש את זה, פשוט תלכו צעד אחד לקראתו ותוציאו את זה, תוציאו את המידע החוצה. דבר נוסף זה כמובן חוויית הגלישה. בדיוק כמו שהגולש מחפש לחוות את החוויה אצלכם במסעדה, הוא מחפש לחוות חוויה טובה באתרים שלכם, ופשוט תציגו לו רק את המידע שרלוונטי לסוג המכשיר שהוא משתמש בו, אל תעמיסו עליו יותר מדי. דיברו פה על פיצ'רים חברתיים, שזה כמובן נושא מאוד מאוד סקסי, זה ידוע כבר הרבה מאוד שנים, שהמלצות מפה לאוזן הן הרבה יותר חזקות מכל באנר שלא יהיה. פה אנחנו מראים לכם קצת את הפרומו למה שהולך להיות ברסט החדש, אבל בגדול, אם אתם יכולים, עם הלקוחות הרבים שיש לכם, לאפשר להם לכתוב על המסעדה ולהציג את החוויות שלהם לגולשים אחרים, זה יעזור לכם להניע הרבה יותר סועדים אליכם למסעדה, כי פשוט זה הרבה יותר אמין והרבה יותר נעים לקרוא מידע שהוא מידע טהור מהגולשים ולא מידע מערכתי. שוב, לתת מקום ראוי לחוות הדעת ולהתייחס אליהן. זה לא משנה אם חוות הדעת היא שלילית או אם חוות הדעת היא חיובית. זה יהיה מאוד חכם מצדכם להגיב על חוות הדעת, כי רואים איזה סוג של מקצוענים אתם ואיזה סוג של מנהלים אתם, וזה גורם לגולשים כן לרצות לבוא ולהגיע למסעדה. וחוות דעת שליליות, דרך אגב, אני חייב לומר לכם ולשתף אתכם שרוב חוות הדעת שנכתבות בישראל הן חוות דעת חיוביות. יש איזושהי תחושה כאילו כולם רוצים לטנף וללכלך על מסעדה שהם לא נעונו בה, אבל בסוף אנחנו רואים ש-80% מחוות הדעת שגולשים רוצים לכתוב, הם דווקא לשתף בחוויות חיוביות. ואם גולש מעלה חוות דעת שלילית, אם תתייחסו אליה בצורה ממלכתית ונכונה, זה רק יגרום לגולש הבא לרצות להגיע אליכם עוד יותר. אני רץ מהר כי יש לי רק עוד דקה-שתיים. ויזואליות, מאוד מאוד חשוב. היום לרווח, פחות להעמיס, להציג תמונות אווירה גדולות. אתם עסק, אתם מסעדות זה עסק שהוא מאוד מאוד ויזואלי, נורא קל להראות בתמונה אחת טובה את החוויה שיש במסעדה, וכדאי לעשות בזה שימוש.
וקצת טיפים, כל אחד מהטיפים האלה אפשר לדבר עליו שעות, אבל חשוב מאוד שתשתמשו בכמה שיותר כלים דיגיטליים. אנחנו כגולשים, אנחנו כצרכנים או כסועדים, מאוד מאוד מפונקים, ולכן הרבה מאוד מהפעמים יש גולשים שרוצים להתחיל ולסיים את התהליך בדיגיטל. הם לא רוצים עכשיו להפסיק את התהליך ולהרים טלפון ולדבר עם המארחת. אני משער שרובכם משתמשים בפנגו כדי לחנות בסלולה. בעבר כולנו חייגנו כדי לדבר עם מענה קולי ולחנות. היום למי שיש את האפליקציה ולרובנו יש, אנחנו מעדיפים להשתמש באפליקציה, חוויה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר מהירה, יותר ידידותית. אותו הדבר בהזמנת שולחן או הזמנת משלוח או לנווט לעסק. תקלו על הגולשים, יש הרבה כאלה שירצו להתחיל ולסיים את התהליך בצורה דיגיטלית. וממש בבאזוורדס, כי כל אחד מהדברים האלה הם עולם ומלואו, יש תחום חדש שכובש את האינטרנט, שנקרא ריטרגטינג או רימרקטינג. אתם כמסעדנים לרוב מעדיפים לעשות פרסום שהוא מאוד מכירתי, מאוד ישיר, כדי לייצר תמורה מיידית לכסף, כי הפרסום המיתוגי, השיווקי, פשוט היה כבד עליכם. היום ניתן לצבוע את קהל הגולשים שרלוונטי אליכם, את קהל הגולשים שגר באזור נתניה ושאוהב ללכת למסעדות 3 פעמים בשבוע ונוטה ללכת למסעדות בשריות, ולדעת לרדוף אחריו ולתת לו את החשיפה הזאת. ניתן לקדם מסרים באמצעות כתבות או מאמרים, הרבה כתבות שעשו לכם בעבר במאקו וכן הלאה. היום אפשר לדאוג שגולשים רבים מאוד יגיעו אליהם, שוב, בצורה ממומנת, באמצעות מערכות כמו Outbrain או טאבולה. והקהל עובר למעשה הפרסום עובר מפרסום שמבוסס מדיה, אתרים שונים, לפרסום שמבוסס קהלים. אפשר לאתר את הקהלים שרלוונטיים אליכם. ואני אסיים רק בפרומו קטן לאתר החדש שיעלה, אני מקווה שתאהבו אותו. יש סאונד? אין סאונד. אפשר לתקן את זה או שזה... היא מתאימה לכם. אז רגע. אז רציתם לפתוח שולחן עם כל המשפחה במסעדת אל-קביר, אבל בסוף חלקתם מנה בגודל אפונה בדמזטו של השף דביר. אז כשאתם בוחרים מסעדה, האווירה לא פחות חשובה מהמנה. ייכנסו לזאפרסט החדש ותבחרו את החוויה שהכי מתאימה לכם, לפי האווירה, החברים, המנות, המחיר ועוד. זאפרסט החדש, מוכנים להזמין? תודה רבה. אז רציתם לצאת לדייט זוגי במסעדת פסטה רומנטיקה?